אדוני היושב-ראש, בסעודת ליל שבת בביתי, ישבתי לשוחח עם ילדיי מתבגרים. הם אמרו לי, אבא, אנחנו מכירים אותך בעשייה ציבורית הרבה מאוד זמן. הביוש הזה שעשית לשר הביטחון ולחברת הכנסת יעל רון בן משה, לא מתאים לך. התלבטתי איך להגיב. באותה שנייה אמרתי, ילדיי, אתם צודקים, טעיתי. לכן, אני עומד כאן, באותה במה, באותו מקום, ומבקש לתקן, להישיר אליך מבט, אדוני שר הביטחון, ואליי חברת הכנסת יעל רון בן משה, ואליך, אדוני יושב ראש הכנסת, ולומר, סליחה, טעיתי. כי בבן אדם לחברו יש יותר מאשר בן אדם למקום, מאשר בן אדם למקום. תודה רבה. תודה רבה, מעריכים את זה בהחלט מאוד. מודה ועוזב ירוחם, איך שאומרים. יפה מאוד. חברת הכנסת בן משה. כל הכבוד.